אביו נותן לובן, כל קטע לבן בגוף שלנו, זה מהאבא. אמא נותנת אודם, כל מה שאתם רואים אדום זה מהאמא. והקדוש ברוך הוא נותן נשמה. מגיע 120 של האדם, אומר הקדוש ברוך הוא, חבר'ה, אני אפרק את השותפות. אני לוקח את הנשמה. איך שלוקח את הנשמה, אתה רואה את הגוף כמו תפוח אדמה. מה זה? נגמרה השותפות, חבר'ה, החוזה נגמר. קחו אותו. מה נעשה איתו? זה מה שאתם הבאתם? קחו. אני את שלי לקחתי. שלי נגמר העסקה. להתראות. רבותיי, הגוף הזה, זה גוף. איתו עושים את המצוות. אבל תזכרו מה העיקר של האדם, זה הנשמה. שימו לב על הנשמה. שכולם רבותיי בעולם הזה יכירו. מה זה אבא שלהם? אבא, מה נתן לך בחיים? בסדר, צריך להכיר טובה. כיבוד אביהם הרי זה מצווה הכי גדולה בתורה, מפחיד. אבל הוא גידל אותך, נכון, הכל. אבל נהיית החי, נושא את עצמו, אתה הולך לך לחיים טובים ושלום. רבותיי, הקדוש ברוך הוא ברא אותך. ברא את הגוף שלך, ברא לך את האיברים. אבא שלך עמד ותפר לך את האיברים? אבא שלך תפר לך את המוח? אבא שלך לא יודע לדפור שיש לך פצע, הוא לא יודע להוציא לך קוץ, לוקח אותך לאחות. הוא לא יודע לעשות כלום. הקדוש ברוך הוא, אתה בראת, אתה יצרת, הוא ברא לך את הנשמה, את הגוף, את הכל. וכל שנייה הוא מחיה אותך, רבותיי, כל רגע ורגע, הוא מחיה גם את העז הזה שעושה בה, הוא מחיה אותו, נותן לו להתפלל אליו. בונו של עולם, אני פה, איפה? נבדת, ראש השנה, נבדת. אני? איפה אני? איך אני אגיד לך את זה? אני בקזינו. קזינו בראש השנה? אוהו. מה אתה עושה שם? יש אלוקים. אני אומר לך, יש אלוקים, אתה חייב לעזור לי. נגמר לי הכסף. היה צריך להרים את המכונה של הקזינו, להוריד לו על הראש. אתה רואה כשברוך כמה רחמן, זה לא נתפס. זה לא נתפס. להכיר את אבא שלנו. יש אנשים שוכחים את מטרת העולם.